אנחנו רוצים לדעת האמת, אופק. מה אתה מדבר? גלזר. אנחנו יודעים שהוא מת, אנחנו רק מנסים להבין למה אתה ארדיתי וכוחם מנסים להסתיר את זה. דודי, הכל טוב, כאילו, מה... מה יש לך, על מה אתה מדבר? אתה מוכן להתחיל לדבר כבר? אנחנו דואגים לך, אופק. היי, דודי, עובר עליך משהו. אתה מוכן להפסיק חרטט אותי, אח שלי? אני משתמש בטביעות האצבע של גלזר. אתה לקחת פיקוד על המפעל אחרי שהוא עומד, לא? עכשיו אתה מוכן להתחיל לדבר? אני שיקרתי לכם. שיקרתי לכם כל הזמן, אז שיקרתי לכם, שיקרתי לכם כמו מניה כל הזמן, אז שיקרתי לכם, אבל מגיע לכם לדעת האמת. Lonely shadows following me. Lonely ghosts come a calling.